הערב במהפכה במטבח. שף אסף גרנית שראה כבר הכל מתייצב מול האתגר הגדול בחייו. מסעדת המרפסת בבת ים. נעים מאוד, רוני הבעלים. נעים מאוד, אלוהים. אסף גרנית. תראה, אני יודע שאוכל זה לא בעיה של המקום הזה. אנשים פה בבת ים אוכלים אצלנו לקיקים את האצבעות. אתה אכלת פה בר? מה, אני פסיכופת? יש פה חולדות בקודש של הראש שלך. צ'ינצ'ילה! לי קוראים יפים, אני יושב פה, נולדתי ברוסיה, עד גיל שנה הייתי תינוק. חשבתי מסעדה זה עסק רווחי, בינתיים אני מופסד פה $40 מיליון ב3 חודשים. הוא התעקש על דברים שאין בתפריט. אין לנו ג'חנון. מה זה אין לנו ג'חנון? אין. לכי תביא מצידי מהג'חנון של נומי, מה אכפת לי? מה זה? נראה רצח. מי אחראי על הזאתי? הוא התעכב על שטויות. אין את הקנק. הוא יחפש אותם בקטנות. סר קורקום? הוא יגזים בתגובות. פחד. הוא יחטוף קריזות על כלום. למה אין פה דחוף על הדלת? מה, אני באתי לשחק כל היום פה עם הדלת? מה, אני עובד אצלך? למה מלחיות פה באנגלית? מי אחראי פה? מי אחראי פה? מי אחראי פה? הוא ייכנס למטבח שעובד ללא אישור של משרד הבריאות כבר שנים. מה זה? זה תבשיל של בשר עם אפונה וגזר. נגמר הבשר, זה שמתי מקליות, אבל זה דליקטס. אופ. זה צ'יפסר, לא עובד. זה הגריל, לא עובד. זה גם חנות, שתיים, לא עובד. כל החנות רעבה פה לא עובד. שום דבר לא עובד. אז איך אתם מחממים פה אוכל? הוא יתנסה על הטבח וישאל שאלות מלחיצות. עבדת פעם במטבח? ולמדת פעם בישול? קראת את הפסון לדדי השיפות? אכלת פעם טוסט נקניק? חברת לעונה השנייה של פרגו? אז מה אתה עושה פה? מי אחראי פה? זה כפול לגמרי! תתבייש לך! הוא ייצור משברים ויסכסך בין העובדים. זה מפה עכשיו! מה ביקשתי ממך? למה אתה עושה דווקא? זה מפה! וואו, מה זה הרעש הזה? מה קרה? מה קרה לך בעין? ביקשתי ממנו שיחייב לי את האור, אז דפק לי בוקס ליין. זה מפה כבר! וואו, תירגע. מה זה? תוריד את הסכין. זה הסכין של החסויות, על מה משלמים לנו? הוא ייצור דרמות בגרוש ויאכל רגשי על שטויות. מה זה, יש מצב שיש בזה כוסברה? כן. מה? תודה רבה שהזמנתם אותי. יפים, תודה רבה, תמשיך לספר לי סיפורים על צ'אט שנייה. ואיפה רוני? רוני, תמשיך לספר לי סיפורים על ההפסדים שלך, $40 מיליון מפסיד. ככה לא מנהלים עסק, אני לפה לא חוזר, תודה לכם, תודה. לא חוזר לשם, תעזבו אותי, אני לא חוזר אליכם, אתם לא רוצים לעבוד. שמה לי כוסברה במרק, מה, אני ילד? אני נגרב מזה, אני לא מאמין. שחק איתי מדלתות כל היום, אני צריך להריב עם הבן אדם. שם לי כוסברה במרק. בן אדם ששם כוסברה במרק זה בן אדם שלא רוצה להצליח בחיים. תקפל את המצלמה, אני לא חוזר לשם יותר, זהו. וכשהוא יבין שאף אחד לא מחפש אותו, הוא יחזור למסעדה לבד במונית. רוני, למה הבאתם אותי לפה? שתהפוך אותנו למסעדה מספר 1 בכל הגלקסיות. אם ככה אני צריך לשים את החולצה הלבנה ונתחיל בשינוי. אתה, כנס ללחץ, אתה תקפל את הכובע קצת יותר. אתה לא ככה, אם אתה כבר קולף את הלפל, תבוא מלמטה, תקלוף את זה מלמטה. לא עם סמרטוט צהוב, סמרטוט כחול. לא ללכת אחריי, רק מלפניי, לא ללכת אחריי. אתה רואה שתודל בשל? אתה רק צריך להשתודל, ואנחנו רק צריכים לערוך את זה כמו שצריך בהפקה. ואז יגיע המבחן האמיתי. טוב, הערב הולכים לבוא לפה חברים שלי, או יותר נכון, ניצבים ששילמנו להם הרבה מאוד כסף כדי לבוא לפה. אתם הולכים להוציא להם את המנות הכי טובות שהם אכלו מאז שהם נולדו. נו, איך? אני בינתיים טעמתי רק מהמים, אבל זה מים הכי טעימים ששתיתי בחיים. רואים שהמקום עבר שינוי. מה אתה? חייך. יופי, אני את שלי עשיתי. וכשהתהליך יושלם, הוא יכפה חיבוקים על כולם. תן חיבוק, נו. לא, אצלנו לא מחפש. בוא, תן חיבוק. לא רוצה, נו. לא רוצה, מה יש לי? חיבוק. לא רוצה. לא!